בקיצור, החלטתי להציע לאלונה נישואין. זה קרה סופית באירוע המשפחתי האחרון. נו, מתי אתם מתחתנים? מתחתנים? לא בשנה הקרובה. איזה חמודים הם? נו, קדימה, בקרוב אצלכם. מתאים לכם. נילי, איפה עידו ואלונה? משחקים עם הנינים. מתחתנים! עידו ואלונה מתחתנים! החלטתי שאני אציע לאלונה נישואין. קמתי בבוקר. עידו, קום. קום. התארגנתי. עשיתי רשימת משימות. זרקתי את הדף משימות. חיפשתי ביוטיוב הצעות נישואין. ראיתי סרטון אחד. סרטון שני. משעמם. ראיתי פרק מצחיק של חתול ונובלה. זוזי! שמתי לבטי קצת חלב. חשבתי מה אלונה הייתה אומרת. עידו, זה לא טוב לתת לה חלב. חזרתי למחשב. תיקח, יש במקרר חמוד. קבעתי ביומן תאריך עם שם קוד חלב. חלב! הזמנתי באינטרנט מטוס עם שלט ענק, התנסי לי. לקחתי את אלונה לים. בשקיעה. הלכנו על החוף. הסתכלתי כל דקה על השעון. בדקה לפני שקבעתי עם הטייס, לקחתי לאלונה את היד, קראתי על ברך אחת, הכנסתי את היד לכיס ואז שמתי לב. שכחתי לקנות טבעת. אני הסתכלתי עליה. אלונה הסתכלה עליי. מוכר הארטיקים הסתכל עליי. 3 ילדים קטנים הסתכלו עליו. הטייס הסתכל על השעון ופתח את השלט הענק בדיוק בזמן. כל מי שהיה בחוף הסתכל על השלט הענק. אני אמרתי, בואי נבנה ארמון בחול. הלכתי לקנות טבעת. לא מצאתי איפה קונים טבעת. I'm the cat with the bass and drum going around like bom bom bom. התקשרתי לסבתא. I'm moving. סבתא, היי, אני בקניון. נו, אני מחפש טבעת. טבק? מה זה טבק? טבעת, לחתונה, טבעת. טבעת. טבק? כן, לחתונה. מזל טוב, בשעה טובה. סבתא שלחה אותי לאבי. נו, תלך לרויאלטי, בקניון, תגיע לבחור ששם אבי, הלכתי לאבי. תגיד לו שאתה בא מפגם קלר והוא יעזור לך. היא לא נראתה כמו אבי. אני מחפש טבעת להצעת נישואים, חברה שלי. המוכרת אמרה, אני ממליצה על הטבעת הזאת. אני שמעתי, זו הטבעת הכי יקרה שלנו. כמה היא עולה? 10,000. 10,000 שקל? דולר. דולר? כן. בסוף קניתי בחנות אחרת. למחרת בערב, אלונה רצתה שנבדוק את אחת המסעדות מהעבודה שלה. מכיוון שהייתה לי טבעת, החלטתי להציע לה שם. זה לא עבד, השמפניה העמיסה את הטבעת. במחשבה שנייה, עדיף טבעת בסופלה. חזרנו הביתה. השכנה אמרה שאנחנו חוסמים לה את החניה. סליחה? אתה שוב חנית בחניה שלי. ואני סימנתי קו ברור מאוד. למה שוב עשית את זה? זה חוצפה! זה חוצפה! אני אמרתי, אבל יהודית, אין לך בכלל אוטו. היא הסכימה. זה עניינך אם יש לי רכב או אין לי רכב. ואם אני בדיוק קונה עכשיו רכב,
ואם רוצים לבוא לבקר אותי? אלונה התנצלה, את יודעת מה? לכי קיבינימט, תקחי את הילדה שלך ואת האוטו שלך ואת החניה ואת השוטר ואת כל החברים שלך ותעיפי אותם מהחיים שלי. נמאס לי לשמוע ממך, את מעצבנת אותי, את באה אלינו כל ערב, דופקת לנו על הדלת, די, נמאס לי. השכנה הלכה מרוצה, ואלונה סגרה את הדלת בנימוס. שלום, להתראות. אני אמרתי, בא לך להתחתן לקיץ? אתה צוחק עליי? כבר הכל סגור. גרתי עם הנחלה ב-16 בספטמבר. מה? בקיצור, החלטתי להציע לאלונה נישואין. Harlem Shake.